נתוני משרד האוצר מצביעים על שפל בעסקאות הנדלן עם ירידה של 9% במספר העסקאות לעומת השנה שעברה. ירידה משמעותית של 13% חלה ברכישת דירות על ידי משקיעים. זה מכניס את משרדי המחירות הריקים ללחץ. אם אתה רוצה מחיר טוב? כן. זה להגיע גג בלחץ עד יום ראשון. אתה צריך עד יום חמישי לחתום חוזה. המצלמה הנסתרת שלנו חושפת את השיווק האגרסיבי בדמות שלטי חוצות, טלפונים ו-SMS'ים בלתי פוסקים לכל מי שרק חשב שאולי זה הזמן לקנות דירה. כך משכנעים את התחקירן שלנו במשרדי המחירות. ביקוש הוא כפול פה. אני צריכה לבנות עוד פרויקט בשביל אולי להתחיל לחסות את מה שיש. אני בשלב ההתחלתי מכניס משקיעים כאלה שבאים, ואז אני מעלה מחיר. ראינו פחות ממיליון. אנחנו 1,150,000 וזה עולה חודש הבא ל-1,250,000. ההרשמה אגב טרם נסגרה ועוד נותרו דירות, ומי שהייתה לו סבלנות אף השיג הנחה והטבות גדולות יותר. למרות מה שהנתונים מראים באתרי המחירות מנסים לשדר עסקים כרגיל. מי שעצר את עצמו והעניש את עצמו יותר נכון. כן. וזה שאתה לא עושה את הכלום, אתה יודע, אתה גם מעניש את עצמך. נכון. בינתיים אנשים אחרים משקיעים, אתה יודע, לא מדבר. כן. באים להשקיע. אבל אלה שעצרו עכשיו חוזרים אחרי הדבר הזה, כאילו יש התעוררות? הלחץ שמפעילים במשרדי המחירות לסגור דווקא עכשיו נובע בין היתר גם בעקבות ביטול, לפחות בינתיים, של מס דירה שלישית, והשיח בענף שאולי המס יחול על דירה שלישית עתידית, ולכן למתלבטים כדאי לסגור עכשיו. מה, את חושבת שהחוק מס דירה שלישית לא יעבור שום? לא יעבור. למרות שזה הכרטיס ביקור של כחלון? לא יהיה. ואם תשים לב, הוא מנתב את עצמו עכשיו יותר למשפחות ואיזה הטבות הוא נותן למשפחות בתלוש משכורת. למה? כי הוא יודע שהוא עושה את הפדיחה כבר בנגיעה. המדפים שלנו הולכים ומתרוקנים. לנו כחברה, יש היום הרבה פחות דירות 4 חדרים היום להציע ממה שהיה לנו עד לפני שנה, כי התחלות הבנייה הן אחרות היום. הביקוש וההיצע בהתאם, וגם המשקיעים לוקחים את זה בחשבון. נתונים שערכו עבורנו קבוצת אלדרה העוסקת בשיווק פרויקטים בנדלן, מראים דווקא שינוי מגמה לאחר שבמהלך השנה וחצי האחרונות נרשם מה ירידה חדה בקרב רכישת דירות על ידי משקיעים. בדבריה למשל, מאז השפל בחודש יולי עלה שיעור המשקיעים הממוצע שרכשו דירה מ-22 ל-27%. תל אביב הציגה עלייה נמוכה יותר כאשר בשפל עמד שיעור המשקיעים בפרויקטים השונים בעיר על כ-16% בממוצע, והיום הנתון מצביע על כ-19.5%. בראשון לציון שיעור המשקיעים עומד היום על 22 לעומת 18%, ובבת ים 24% לעומת 20. בשיא אגב, עמד שיעור המשקיעים על 28% בממוצע. הם רואים את התנועה במשרדי המחירות, וכשרואים את התנועה, מגיבים לתנועה הזו, ומגבירים למעשה את הפרסום לנכסים להשקעה, קרקעות להשקעה, דירות או משרדים. זה באמת לא משנה. בסופו של יום המשקיעים הללו, שכמה וכמה חודשים המתינו, כרגע מקבלים איזשהו אינסנטיב לבצע, הם חוזרים למשרדי מחירות. בענף הנדלן לכל צד יש אינטרס שהנתונים ייטו לכיוון שלו. מה שבטוח הוא שמשרדי המחירות נכנסו למצב מלחמה בשיווק הדירות. טוב, בסדר גמור. תודה רבה. בסדר. אז יש לי עד יום ראשון הבא, כאילו שבוע. לא הבא, יש לי יומיים.